בוקר טוב, פרשת ואתחנן. פרשת ואתחנן פותחת בתפילה, בתפילות הרבות שמשה רבנו מתפלל כדי לשנות את הגזרה שלא, שיכנס לארץ, אבל משה רבנו לא נענה בתפילה הזאת. יותר מזה, הקדוש ברוך אומר, אל תוסף דבר אליי בדבר הזה. משה רבנו מקבל את הגזרה, והשם התענף בי על דבריכם, וישבע לבלתי עוברי את הירדן, ולבלתי בוא אל הארץ הטובה אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה. כי אנוכי מת בארץ הזאת, הנני עובר את הירדן, ואתם עוברים וירשתם את הארץ הטובה הזאת. על הרצון הזה של משה רבנו, תודה רבה, על הרצון הזה של משה רבנו להיכנס לארץ, בכל מחיר, דורשת הגמרא בסוטה, מביאה הגמרא בסוטה דברי רבי שמלאי. הדברים צריכים ברור. מפני מה נתבע משה רבנו להיכנס לארץ ישראל? וכי לאכול מפריה הוא צריך? או לסבוע מטובה הוא צריך? אלא כך אמר משה, הרבה מצוות נצטוו ישראל ואין מתקיימין אלא בארץ ישראל. הכנס אני לארץ כדי שיתקיימו כולן על ידי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כלום אתה מבקש שלה לקבל שכר? מעלה אני עליך כאילו עשיתם. עכשיו יש פה כמה שאלות על הגמרא הזו, שבקריאה ראשונה היא לא נעימה. בהתבוננות ראשונה, מה לא נעים? קודם כל, מה זאת אומרת וכי לאכול מפריה הוא צריך? הדבר לתורה תמימה אומר, לפי זה אנחנו צריכים לשנות את הנוסח בברכת מעין שלוש. כי מה כתוב שמה? ונאכל מפריה ונשבע מטובה. ולכאורה לפי הגמרא אין עניין לאכול מפריה ולשבוע מטובה. אז א', תשנה את הנוסח. באמת בחלק מהנוסחים הורידו את זה בעקבות הגמרא הזו, כן? אבל אנחנו רואים שהנוסח הזה התקבע. אז עוד שאלה ראשונה, עד כדי כך, תסתכלו בטור, הוא מביא את השיטה הזו של להוריד. ויש אומרים, הוא מביא בשם אסמה, בשם ספר המצוות, מקור ארבע, וכתב עוד, אסמה, ויש אומרים, ונאכל מפריה ונשבע מטובה, ואין לאומרו, שאין לחמוד הארץ בשביל פריה וטובה, אלא לקיים מצוות התלויים בה. בעקבות מה הגיעה השיטה הזו? בעקבות הגמרא. למעשה אנחנו יודעים, הבח בא, ועל דברי הטור, הוא אומר, תימה, הלא קדושת הארץ הנשפעת בה, מקדושת הארץ העליונה היא נשפעת, גם בפירותיה שיונקים מקדושת השכינה, השוכנת בקרב הארץ, כי על כן הזהיר ואמר בסוף פרשת מסעי, ולא תמת הארץ, אשר אתם יושבים עליה, אשר אני שוכן בתוכה, כי אני השם שוכן בתוך בני ישראל, ואמר, אם תתמו את הארץ, נמשכת התומה גם בפירותיה, היונקים ממנה, וכבר נסתלקה השכינה מקרב הארץ, אשר אני שוכן בתוכה ממש, בגוף הארץ, נסתלקה מפני התומה שתימתם אותה, ונמשך מזה כי גם אנוכי מסלק שכינתי מתוך בני ישראל, כי יד אתה היכל השם המה, היו בני ישראל, לפי שהשכינה הייתה שורה בקרבה ממש, ואתה באוכלם פירות היונקים מתומת הארץ, נסתלקה השכינה, כי כשהתומה נכנסת עם אכילת פירות בתוך בני ישראל, יוצאת כנגדה הקדושה מקרב ישראל. ועל כן ניחא, שאנו מכניסים בברכה זו, ונאכל מפריה, ונשבע מטובה, כי באכילת פירותיה, אנו ניזונים מקדושת השכינה, ומטהרתה, ונשבע מטובתה. כשעם ישראל מטמא את הארץ, הפירות מושפעים לרעה, אבל כשעם ישראל שוכן בארץ, ובית מקדש נמצא, ועם ישראל מקיים מצוות, אז הפירות האלה מלאים בקדושה. כמו שהפירות האלה מכניסים תומה ומכניסים קדושה. אז מה הביקורת על משה רבנו וכי לאכול מפריה הוא צריך? ומה השיטה הזו שאומרת להסיר את הלאכול מפריה ולסבוע מטובה? הרי אנחנו יודעים שבעצם הגידולים של ארץ ישראל יש מעלה מאוד גדולה. אז זה קושייה ראשונה. קושייה שנייה, אנחנו יודעים, יש לנו כלל, אנחנו לא עושים, המדרגה בעבודת השם היא לא על מנת לקבל פרס. היא לא על מנת לקבל שכר. מה אומרת הגמרא? כלום אתה מבקש אלא לקבל שכר?
זה מה שאתה רוצה משה רבנו? עוד כמה נקודות בשמיים? מעלה, עלה, מעלה אני עליך כאילו עשיתם תירגע. הנה קיבלת. זה משה רבנו שלנו? משהו מסע ומתן? זה מה שמרגיע את משה רבנו? שהוא קיבל עוד כמה נקודות בשמיים, עכשיו אין צורך להיכנס לארץ? האם ארץ ישראל זה רק איזה איך התימצי בשביל לקבל נקודות זכות בשמיים? לכן אמרתי, יש לנו עוד קושיות על הדבר הזה, הנביא בירמיה כתוב, אביא אתכם אל ארץ הכרמל לאכול פריה וטובה, ותבואו ותתמו את ארצי ונחלתי, ותתמו את ארצי ונחלתי שמתם לתועבה. אז הנה, יש לנו עוד מקום שאנחנו רואים לאכול מפריה, בפרשה שלנו, ושמעת ישראל ושמרת לעשות אשר ייטב לך, ואשר תרבון מאוד, כאשר דיבר השם אלוקי אבותיך לך, ארץ זבת חלב ודבש, זה המעלה של ארץ ישראל, שהיא ארץ זבת חלב ודבש. אז איפה הדבר הזה, באמת להבין את הבקשה הזאת של משה רבנו, מה מסתתר מאחוריה, ומאחורי הבקשה הזאת והרצון העז הזה להיכנס לארץ, כשנבין את הדברים של רבי שמלאי, יש לזה גם נפקמינה מאוד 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 מעשית. בהתבוננות ראשונה, בהתבוננות ראשונית, קצת נשמע לנו איזה משהו מאוד מאוד אנטי-ציוני כזה, נכון? מה, לאכול מפריה הוא צריך? אין מעלה הזה. מה, עניין של מצוות? אז כך, שכר על המצוות. זאת אומרת, תוכל להשיג את כל הדברים גם מחוץ לארץ ישראל. אתה לא צריך את הדברים האלה בתוך ארץ ישראל. מה שאתה רוצה, אתה תקבל. אווירה לארץ ישראל? שאלה טובה. שאלה טובה. אז אנחנו נהפוך את הקערה. אבל בואו נתחיל לצאת לדרך. המלבים, היסוד שהמלבים אומר לנו, הוא בעצם המפתח באמת להבין את המדרש הזה. המלבים לא בא למדרש, אבל מתוך הדברים שלו אנחנו יכולים להבין שתי הסתכלויות, שמתוך ההסתכלות שאנחנו נשים עליה את הדגש, אנחנו נראה איך אנחנו, מה היחס הנכון לארץ ישראל. בכלל ספר דברים הוא ספר שמלא, לפחות הפרשות הראשונות, מלא בסוגיית הארץ, ארצנו הקדושה, בלי סוף, על מעלת הארץ הזו. אז אנחנו גם נתעסק וגם יהיה נפקמין הגדולה להתנהלות הנכונה בתוך הארץ הזו. אומר המלבים, ושמעת רוצה לומר, ולמען יאריכון ימיך, ועל ידי כן ושמעת ישראל ושמרת לעשות, שעל ידי הארך ימים, תמצא את לשמוע ולשמור ולעשות. רוצה לומר, אל התלמוד ואל המעשה, וזה עיקר שכר המצווה, שתאריך ימים ויהיה לך עושר ושלווה, שעל ידי כך תוכל להוסיף אומץ בתורה ובמצוות. אולם, בער שזה בהשקף של בני אדם, שהמצווה עצמה שמקיימים היא השכר היותר גדול שיקבלו בעד המצווה. ולמצד השם שהבטיח יהודי שכר המצוות, יש לו גם כן כוונה אחרת, שבאשר הוא הטוב והכונן ורב חסד, רוצה להיטיב לבריאותיו, על כן ציווה אותם מצוות כדי שיגיע להם שכר וגמול טוב לקיימם מצמותיו. ובזה יוכל להיטיב עם בריאותיו ולהשפיע להם חסדיו. ובצד זה יש אפשרות שיקיים אדם מצווה, גם על מנת לקבל שכר, אם יחשוב בליבו שאין עיקר מגמתו, השכר הקלה ונאבד, רק מה שבמה שיקבל השכר יעשה נחת רוח לבורו, שרוצה לתת לו טוב וברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברה. אז עכשיו בואו נסביר את הדברים. יש אפשרות אחת להסתכל על קיום המצוות, כספומט. אני עושה מצווה, הקדוש ברוך הוא משלם לי שכר. על הדבר הזה אמרו שהמעלה הפחותה היא לעשות על מנת לקבל פרס. אבל יש משהו אחר. יש משהו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להיטיב. זה קצת מתחבר לכל השיעורים האחרונים שהעברנו כאן, על היסוד איך לתפוס את היחס שלנו עם הבורא. אז יש את הקדוש ברוך הוא בא ומצווה אותנו לעשות מצוות. הקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם, ברא את העולם, ברא אותנו בתוך העולם, כדי להיטיב עם בריאותיו. אנחנו על ידי קיום המצוות, למי מועילים?
לא לעצמנו כביכול, בפן היותר פנימי, לא לעצמנו, אלא כביכול למי מועילים? לריבונו של עולם. איך אנחנו מועילים לריבונו של עולם? בזה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו לעשות מצוותיו, מצווה אותנו לעשות מצוותיו, זה בעצם היכולת שלו לשלם לנו שכר. הקדוש ברוך הוא רק מחפש להיטיב לבריאותיו. רק מה הוא צריך? הוא לא משלם, יש דבר כזה מתנת חינם. אבל אם אנחנו רוצים לפתח מערכת יחסים, הקדוש ברוך הוא רוצה, אתה תיתן, אני אשלם. למה הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד רוצה שאנחנו נקיים את המצוות? כדי מה לאפשר לו? לאפשר לו לשלם לנו. רק כשבן אדם בא, הוא יכול לקיים את המצווה, אני מקיים את המצווה כדי לקבל שכר. הוא יכול לקיים את המצווה במקום אחר. אני מקיים את המצווה כדי להוציא אל הפועל את הרצון האלוקי להיטיב עם בריאותיו. אני בכלל לא חושב על עצמי. אני חושב אך ורק על ריבונו של עולם. עכשיו, עם היסוד הזה, עכשיו אנחנו נרוץ, וקודם כל אנחנו צריכים להבין, משה רבנו מה עומד מאחורי הבקשה שלו להיכנס לארץ. תסתכלו מקור 9, בשם החוזה מלובלין. כתוב בסיכרון זאת מהחוזה מלובלין, וכי משה עבד השם על מנת לקבל פרס, חס ושלום, אלא דרכם של צדיקים הוא לעשות נחת רוח לעבורי התברך, ביודעם שהקדוש ברוך הוא חפץ חסד הוא, וכל רצונו וחפצו להיטיב לבריאותיו. וכל תכלית בריאת העולם הייתה, שהברואים יעשו רצונו התברך, ויקבלו על זה שכר, ולא יאכלו נעמד הכסיפה, מתנת חינם. לכן הצדיקים משתדלים לעשות הרבה מצוות, כדי לגרום תענוג למעלה. הרבה פעמים קושי בקיום מצוות, מגיע למה? כי בן אדם בא ואומר, אני מבין שיהיה שכר על המצווה. אבל כיוון שהמצווה הזו לוקחת ממני הרבה אנרגיות, היא קשה לי, אני מעדיף לא לקבל שכר ומעדיף לא לעשות. אבל זה בן אדם שמסתכל מנקודת מבט מאוד רדודה. כשאנחנו הופכים את המבט ומבינים שהקיום מצוות הוא לא בשבילנו, הוא לא בשביל המעלה שלנו, הוא בשביל לתת לקדוש ברוך הוא להיטיב עם בריאותיו, זה בכלל לא נכנס פה השיקול דעת שלי. זה מה שעומד למשה רבנו. משה רבנו מתהווה להיכנס לארץ, למה? מסיבה אחת פשוטה. הוא רוצה לגרום לקדוש ברוך הוא להיטיב עם בריאותיו. אבל עוד מעט הרבה ייכנסו, אז אתה תשאר בחוץ, אבל הרבה ייכנסו. למה דווקא משה רבנו רוצה להיכנס? אז בוא נראה זה, ועל ידי זה נבין מה כשהקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, כלום לקבל שכר, הנה קיבלת. נבין מה עומד מאחורי הדבר הזה. אומרת הגמרא בברכות. הגמרא הידועה, מחלוקת רבי ישמעאל ורבי שמעון בן יוחאי, האם אדם צריך לחרוש בשעת חרישה, לקצור בשעת קצירה, שיטת רבי ישמעאל, שיטת רבי שמעון, תורה מתה עליה, אי אפשר לחרוש בשעת חרישה, אי אפשר לקצור בשעת קצירה, תורה מתה עליה, ולכן בזמן שעושים רצונו של מקום, אנחנו לא צריכים לעבוד, אבל בזמן שאין עושים רצונו של מקום, הקדוש ברוך הוא שם עלינו עול, ואנחנו צריכים לצאת לעבודה. הרבה עשו כרשב"י, ולא עלה בידם. הרבה עשו כרבי ישמעאל, ועלה בידם. יש חתם סופר נפלא על הגמרא הזו. חתם סופר אומר את הדבר הבא. כל מה שרבי ישמעאל אומר, שיש מצווה לחרוש בשעת חרישה, לקצור בשעת קצירה, זה בזמן שישראל שרועין על אדמתם, שעבודה בקרקע גוף המצווה משום יישוב הארץ. כך אומר החתם סופר, להוציא פירותיה הקדושים, ועל זה צוותה התורה והסבתא דגניך, ובועז זורק גורן השעורים הלילה משום מצווה. בועז עצמו מתעסק במה? מתעסק בחקלאות. וכאילו תאמר, שימו לב מה הוא כותב, מקור 11. וכאילו תאמר, לא אניח תפילין, מפני שאני עוסק בתורה. אך הנמי לא יאמר, לא אסוף דגנים מפני עסק התורה. ואפשר, אפילו שאר אומנויות, שיש בהם יישוב העולם, הכל בכלל המצווה. אתם רואים את הדברים המבילים? אומר החתם סופר, אין הבדל בין הנחת תפילין, לבין אדם שזורע עכשיו בקרקע בארץ ישראל.
ואומר אומר, אומר החתם סופר יותר מזה, אולי כל שאר אומנויות גם הם נכנסים בתוך המצווה הזו. ולמה מדמה החתם סופר את המצוות האלה של יישוב העולם? הנחת תפילין. הנחת תפילין. כשאתה בא ונמצא בארץ ישראל ומיישב את העולם על ידי עבודת הקרקע או על ידי שאר אומנויות, הייטק, נכון? רפואה, מציל בבריכה, גם אפשר, גם חשוב. משפט. הרב קוק אמר לקיבוץ לקיים. אבל ממשיך החתם סופר ואומר, אבל כשאנו מפוזרים באבונותינו הרבים בין אומות העולם, וכל שמרבה העולם יישוב, מוסיף עבודת השם חורבן, ככל שאנחנו מיישבים את כל העולם מבחוץ, קרי כל אלה שלא משכילים לעלות לארץ ישראל, למה? כי מה יש להם שם בגולוס? יש להם שם מפעלים, ויש להם שם הרבה ממון, והם יושבים בכל טוב. זה אומר החתם סופר, זה חורבן עולם התורה. זה חורבן הדבר הזה. את מה אתה מפתח? בוא לארץ, תפתח את מה שיש כאן, ארץ אשר עיני השם אלוקיך הבא. אז זה אומר החתם סופר, אומר רבי ישמעאל, זה מצווה כמו הנחת תפילין על הדבר הזה. ואנחנו צריכים להבין, לפעמים נראה לנו שקיום מצוות, עזוב, פיתוח העולם זה דבר נחמד, תן לי להתעסק בקיום מצוות, אני לא רוצה שום דבר אחר, תן לי רק להיות צפון באוהלה של תורה. בלי שום להתעסק לפרנוסה. הרבה עשו כרשבי ולא עלה בידם. הרבה עשו כרבי ישמעאל ועלה בידם. זה הדרך היא להבין שמה שאנחנו עושים פה זה מצווה. זה ודאי צריך לנבוע מנקודת המבט הזו. אם אין את הנקודת מבט הזו, אנחנו תכף נגיע מה קורה ונושנתם בארץ. עוד מעט נראה את הצעקה הגדולה הזו של ונושנתם בארץ. אבל להבין שכשאתה עושה את הדברים, יש קיום, קיום הארץ הזו, זה מצווה. כשאנחנו באים להראות את הטוב שיש, שהשם מביא לעולם, האם הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נראה עלובים ונדכאים ולא מפותחים וכמה שיותר שכוחים? זה לא רצון השם. זה לא רצון השם. רצון השם הוא שאנחנו להיטיב עם בריאותיו, לאכול מפריה ולסבוע מטובה. בארץ הזו, לא בחוץ לארץ, רק בארץ הזו. תראו מה כותב אם הבנים שמחה, הרב טייכטל. והדברים מבילים, מקור 12. והדברים מבילים כל רעיון, עד כמה הוקיר רבנו מלאכת יישוב הארץ. הדקפסיק וטני שבארץ ישראל, רבנו הכוונה לחתם סופר. הדקפסיק וטני שבארץ ישראל אסור לעשות כרבי נאוראי, וכרשבי וחבריו, ללמוד רק תורה ולנטוש את הארץ. אלא החיוב לעשות כרבי ישמעאל. האמת, שאני לא הצלחתי להבין, הוא חייבים את זה לגמרי מדברי החתם סופר, כי מה שהחתם סופר אמר, זה שמה שרבי ישמעאל אמר, זה בארץ ישראל. הוא לא אמר שמה שרשבי אמר, שרשבי התכוון רק לחוץ לארץ. אבל הרב טייכטל הבין את זה, הבין את הדברים כמו שהוא כותב. אלא החיוב לעשות כרבי ישמעאל, לעסוק ביישוב הארץ, מפני שזה גוף המצווה. איך שלא נסתכל, רבים עשו כרבי ישמעאל ועלה בידם. והמשיל לזה כאילו תאמר לו, אניח תפילין מפני שאני עסוק בתורה. אך הנמי לא יאמר לו, אסוף דגנים מפני עסק התורה. וכן בשאר אומנויות שיש בהם יישוב העולם. הכל בכלל מצווה זו. שכך פסק ראש הפוסקים, מגדולי הפוסקים מהחולים רבנו החתם סופר, שנתקבלו פסקיו כמשה מפי הגבורה. אומן ספין, אומן יאיר, אומן רקיע לזלזל בדבר שרבנו החתם סופר הגביע ערכו כל כך למעלה ראש. עד שהשווה עבודת האדמה בארץ ישראל למצוות הסדת תפילין שבאדם. שאדם ישראלי מניח בכל יום. ובלי מצוות הסדת תפילין אינו בר ישראל כלל. והוא מן היורדים ואינם עולים כמבואר בראש השונה. אני רואה שאת החלק החשוב לא הבאתי. לא, הבאתי את החלק החשוב, רק הוא בסוף זורק איזה משפט
לכל המליגים שבעצם סתם נסתמו טענותיהם של כל המליגים על עבודת הארץ ועל עלייה לארץ, שהרב טייכטן מאוד דחף לזה, עשה מהפך בעולמו הרוחני והלך ממש כחד בדרה בעניין הזה. רואים את הנקודה הזאת גם במדרש ובראשית רבה. אמר רבי לוי, בשעה שהיה אברהם מהלך בארם נהריים ובארם נחור, ראה אותם אוכלים ושותים ופוחזים. אמר, הלוואי לא יהיה חלקי בארץ הזאת. כיוון שהגיע לסולמה דצור, ראה אותם עוסקים בניקוש בשעת הניקוש, בעידור בשעת העידור. אמר, הלוואי יהיה חלקי בארץ הזו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לזרחה נתתי את הארץ הזאת. מה מדליק את אברהם אבינו? מה מושך אותו? מושך אותו עבודת האדמה. מושך אותו הגידולים היפים שמצליחים להוציא מהארץ הזו. וזאת הנקודה, אני חוזר על הנקודה. משה רבנו, למה מתאווה להיכנס לארץ? משה רבנו בא ואומר, ריבונו של עולם, כדי לגלות את טובך הגדול בעולם, אני חייב להיכנס לארץ. עוד לא זכיתי לגלות את טובך בעולם כל זמן שאנחנו הולכים פה במדבר. וכדי לגלות את טובך בעולם, אני גם יכול להיכנס כאדם פשוט, להיות חקלאי פשוט, שבא רק להוציא את הגידולים הפשוטים מהאדמה. ובדבר הזה אנחנו באים ומראים עד כמה הקדוש ברוך הוא בא להיטיב עם בריאותיו. אבל זה חייב לבוא מתוך המגמה הזו, להבין שאנחנו עכשיו עסוקים בתוך עשיית המצווה. אין הפרדה בין עשיית המצווה לבין הטוב שיוצא, שאנחנו מקבלים. אנחנו לא עושים על מנת לקבל שכר. אנחנו עושים על מנת להראות את הטוב הגדול שהקדוש ברוך הוא נתן בעולמנו. וזו נקודה שאנחנו רואים אותה בהרבה הרבה מקומות. יש לנו עוד כמה וכמה מדרשים על הדבר הזה. מה זה בפרשת ראה כתוב, אחרי השם אלוקיכם תלכו וכו' וכו' ובו תדבקון. אומר המדרש בויקרא רבה, מה זה ובו תדבקון? תדבקון. אומר המדרש, תראו אחרי השלוש נקודות במקור 15. אלא מתחילת בריאתו של עולם לא נתעסק הקדוש ברוך הוא, אלא במתה תחילה. עדה ודכתיב, והייתה השם אלוקים גן בעדן. אף אתם כשנכנסים לארץ לא תתעסקו אלא במתה תחילה. עדה ודכתיב, כי תבואו אל הארץ. שוב, הרצון האלוקי הזה לא סתם. אנחנו לפעמים אנשים חיים בתחושה שהמצוות הם עול גדול. למה אנחנו חיים בתחושה שהמצוות הם עול? כי אנחנו מנתקים, אנחנו חושבים שכל הטוב שיש בעולם זה בעצם איסור ליהנות מהם, זה מותרות. זה דברים שהם לא, זה לא רצון השם. פת במלח תאכל ועל הארץ תישן ותעמל בתורה. כמה שיותר תסבול, ככה הנשמה שלך יותר תזדקך ותעלה למעלה מזוככת ותאורה. מה שאנחנו לומדים בשיעור הזה, זה לא רצון השם. רצון השם הוא להיטיב עם בריאותיו. רצון השם הוא שהבריאות יהיה להם טוב, שמקבלו שכר. אבל למה? לא בגלל הטוב שאנחנו מרגישים אנחנו עושים כדי שיהיה לנו טוב, כי הטוב הזה זה חלק מהרצון האלוקי להיטיב עם בריאותיו. אנחנו מגלים את הרצון האלוקי להיטיב עם בריאותיו. כשאנחנו באים ובוחרים בדרך חיים של עינוי וסבל, כי הקדוש ברוך הוא כועס אם אנחנו נהנים מדי, אז אני לא מדבר על ללכת לראות סרטים וללכת, זה פוחזים. זה כשאברהם אבינו מגיע שם לארם נהריים ורואה אתם אוכלים ושותים ופוחזים, הוא אומר לא יהי חלקי איתם. אבל כשבן אדם בא ועובד לפרנסתו, ומתוך העבודה לפרנסתו, מצליח לחיות חיים שבהם יש לו הרבה טוב, הרבה שמחה, יש לו בית נאה, דירה נאה, אישה נאה, כלים נאים, שמרחיבים דעתו של אדם, הוא יכול לקנות לו רכב כדי להגיע ממקום למקום, והוא לא צריך כל הזמן להיסמך על אוטובוסים, יבוא בן אדם ויגיד, למה צריך אותו? זה מותרות, לא צריך. אם זה לא עניין של תרבות, של תרבות המערב, של הנאות גשמיות שהן נטו לצורך ההנאה, הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו כדי שנהנה בעולם הזה.
הוא לא רוצה שנחפש את ההנאות החומריות, אלא כדי שיהיה לנו טוב בעולם הזה. זה נכון שבתוך הטוב הזה יש גם, יוצא לנו גם איזה הנאה, אבל כשהמטרה היא הנאה לשם ההנאה, לא על זה אנחנו מדברים, שאנשים לא יצאו מהשיעור הזה בהבנה לא נכונה. אבל אתה לא צריך לחיות בתחושה שהקדוש ברוך הוא רוצה שתקיים את המצוות, וכמה שיותר תסבול ותהיה דל ותהיה עני ולא יהיה לך זה, אז ככה שכרך גדול יותר. לא, זה לא רצון האל. זה לא רצון. הרצון הוא שתחיה חיים נורמליים, חיים טובים, חיים בריאים, חיים שבהם תחיה חיים של שפע, אבל שהשפע לא יסנבר אותך. זה אבותינו הקדושים, שהיו עשירים גדולים, אבל מעולם השפע לא סנבר אותם. כי את כל הטוב הזה שהם קיבלו, הם בעצם באו ואמרו, וואו, הסתכלו להם ואמרו, תראו מה זה עובד השם. תראו מה יכול לקבל עובד השם. תראו כמה הקדוש ברוך הוא מיטיב עם בריאותיו. כשהיינו בגלות, הקדוש ברוך הוא רצה להשיב אותנו אל ארצנו, שמה היינו נתקעים. שמה זה כל הקינות של תשעה באב שאנחנו אומרים. כי זה לא מקומנו. את מה אנחנו מפתחים? ריבונו של עולם, הטוב הגדול שלו יוצא אך ורק בארצנו הקדושה. לא בשום מקום אחר. ולכן אנחנו רואים את כל התאווה הגדולה של צדיקי עולם, ההשתוקקות העצומה, להגיע ולקיים את המצוות דווקא בארץ ישראל. כי בארץ ישראל כל הטוב הזה מתגלה בסיוע ובתפארתו. וזאת כל המגמה. בואו נראה דוגמאות. הגמרא פה מספרת, אמרו לרבנן לרב אמנונה, כתב רבי עמי 400 ספרי תורה. הוא כתב 400 ספרי תורה. אמר לו, דילמה תורה ציווה לנו משה כתב. הוא אומר, לא יכול להיות שאדם יכתוב 400 ספרי תורה. הוא אומר, לא, הוא התכוונו שהוא כתב פסוק אחד. תורה ציווה לנו משה. וזה מעלה עליו הכתוב, כאילו כתב 400 ספרי תורה. אמר לרבה לרבי זיירה, נטע רבי ינאי 400 כרמי. רבי ינאי נטע 400 כרמים של גפן. 400 כרמים הוא נטע. אומרים, אדם לא יכול לנטוע 400 כרמים. אלא מה הוא עשה? דילמה שתיים כנגד שתיים, ואחת יוצא זנב. זה הגדר של כרם מבחינת מצוות התלויות בארץ. יש לנו שתיים כנגד שתיים, ואחת יוצא זנב. זה 5 גפנים כאלה. אז הוא עשה כאלה 400. שאלה שיטה מקובצת, למה? מה העניין לעשות כאלה 400? שימו לב, מקור 17 בסוף, משום יישוב ארץ ישראל הוא דעבד, ומעלים עליו כאילו נטע כולה, עד כאן לשונו. למה הוא עשה את זה? הוא אמר, אני רוצה להתעסק ביישוב הארץ. נטע 400 כרמים, בבית הבחירה מביא המאירי, והנוטע הרבה מכיוצא באלו בארץ ישראל קיים מצווה חבובה. מקיים מצווה חביבה. כמו שראינו בחתם סופר, זה לאו דווקא חקלאות. כל אדם שנמצא בארץ ישראל ואומר, אני עכשיו בא ורוצה להיטיב עם הבריאות, למה? כדי לגלות את הטוב הגדול שהקדוש ברוך הוא שם בעולם, מקיים את המצווה הזו, כמו שאמר חתם סופר, כמו הנחת תפילין. לכן אנחנו רואים, אחד מהפסולים לעדות, מי זה משחק בקובייה? למה משחק בקובייה פסול לעדות? אומר הרמב״ם בהלכות עדות, וכן משחק בקובייה, והוא שלא תהיה לו אומנות, אלא הוא, זה אדם שעסוק רק באימורים. למה הוא פסול לעדות? הועיל ואינו עוסק ביישובו של עולם. הרי זה בחזקת שאוכל מן הקובייה שהוא אבק גזל. אדוני, אתה לא עוסק ביישובו של עולם, אתה נקרא רשע. אדם שלא עוסק ביישובו של עולם נקרא רשע, מה אתה עושה כל חייך? תעסק ביישובו של עולם. תתעסק בלייפות את העולם. יש בזה מצווה רבה להתעסק ביישובו של עולם. ולנו המצווה רבה דווקא בארץ ישראל. אומר הפירוש המשניות לרמב״ם, על המשחק בקובייה. ואסור זה לפי שהוא מתעסק בדבר שאין בו תועלת ליישוב העולם. ומיסודי התורה, שהאדם אין ראוי לו להתעסק בעולם הזה, אלא באחד משני דברים. או בתורה,
כדי שתשלים נפשו בחוכמתה, או במלאכה שתועילו בהתמדת המציאות. פה האומנויות והסחורות, אלא שראוי למעט באלו להרבות בתורה. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, הווה ממעט בעסק ועסוק בתורה. האם נכון לומר שלא צריך אנשים שישבו ורק יגעו בתורה ויפיצו מהאור הזה על כל ישראל? התשובה היא ודאי שכן. ודאי שכן, תלמוד תורה כנגד כולם. אבל מה צריכה להיות המגמה של כלל ישראל? המגמה של כלל ישראל, אחד מאלף יוצא להוראה. המגמה של, גם של אלה שיושבים ועוסקים בתורה, צריכה להיות בבהירות גדולה שמי שמתעסק ביישובו של עולם עושה מצווה. יש אנשים זכו לשבת בעולם הפנימי, בנקודה הפנימית, שכל עם ישראל יונק ממנה. וזה תורתנו הקדושה. אבל אם הוא יושב מתוך התנקרות לכל עולם העשייה, זה לא התורה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אבל אם הוא יושב מתוך הבנה שהוא המתן של כל האנשים שעוסקים עכשיו ביישובו של עולם, בטח ובטח בארץ ישראל, זה דבר מבורך. ואשרה ואשרה הולדתו שזכה לשבת בעולמה הפנימי של תורה, ולהפיץ על כל ישראל את האור הגדול הזה. אבל צריך להבין ששני הדברים האלה מגמות חיוביות. אלא שתפקידנו בכל הדבר הזה, זה שהרבה פעמים מה קורה, אדם יוצא לעולם העשייה, ושוכח את היסוד הזה שדיברנו עליו. שוכח לחבר את העשייה המבורכת הזו לריבונו של עולם, ולהבין שאנחנו על ידי העשייה המבורכת הזאת, מגלים את הטוב האלוקי שיש בעולם. איך אנחנו רואים את זה? הרמב״ם כותב, ואיך היא הדרך לאהבתו ואירתו? מקור 21. בשעה שיתבונן האדם במעשיו וברואיו הנפלאים הגדולים, ויראה מעין חוכמתו שאין לה ערך ולא קץ, מיד הוא אוהב ומשבח ומפאר. הוא מתהווה תאווה גדולה לידע השם הגדול. כשאתה רואה את כל הטוב שיש בעולם, אתה מתהווה, מתהווה להיות עובד השם. זה אומר דוד המלך, צמא נפשי לאלוקים לכל חי. מתוך מה? מתוך ההתבוננות הזו בכל הטוב. מאידך יש לנו את המשנה באבות. רבי שמעון אומר, המהלך בדרך ושונה, הוא מפסיק ממשנתו, ואומר, מה נעילן זה ומה נעניר זה, מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. איך יכול להיות? אלא מה כתוב? הוא מפסיק ממשנתו. כשאתה מנתק בין התורה לבין הטוב, שם אתה מתחייב בנפשך. כי פה עכשיו מתחילה ההידרדרות. אבל כשאתה מסתכל על האילן הזה, מתוך לימוד המשנה, ומתוך ההבנה שהאילן הזה הוא חלק ממה? הוא חלק מהגילוי האלוקי בעולם, ואתה מתפעל ממנו, מתוך חיבור לתורה, על זה ודאי לא נאמר שמתחייב בנפשו, להפך. על זה נאמר שזה קיום העולם. אחרת, כל מי שילך להתעסק לפרנסתו ויניח את הגמורה בבית המדרש, מתחייב בנפשו. אלא ודאי שזו לא הכוונה. ודאי שהכוונה לאדם שמנתק את כל עולם העשייה מעולם התורה. וזה אחד הדברים שהיום כל הצדדים נופלים בהם. יש כאלה שחושבים שמי שיושב בבית המדרש הוא בטלן, לא מועיל כלום, שטויות והבלים. בלי יושבי בית המדרש אין לנו זכות קיום פה בארץ הזו. ויש כאלה שיושבים בבית המדרש ובזים לכל עולם העשייה. גם זה שטויות והבלים. כי בלי עולם העשייה אין יישובו של עולם. מה הקדוש ברוך הוא רוצה שתחיה בגלות? עלו ונדקה, כל מה שעשו לך כל החיים. כל היום להיות עם ראש כפוף רק שיתנו לך כפות, שתוכל ללמוד אף גמורה. זה לא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות את עם ישראל עומד בתפארתו, שכינה שורה, בית מקדש עומד. אנחנו סמל ונערו אליו כל גויים עם כל הטוב הזה. התורה דרכיה דרכי נועם. ולכן ההדס, אומרת הגמרה, אולי ההדס זה כופרה, כופרה זה צמח קוצני. מה פתאום? התורה דרכיה דרכי נועם. יעלה על הדעת שהתורה דורשת ממך להתעסק רק בלימוד תורה ולהיות כל הזמן עלו ונדקה? זה לא רצון התורה. רצון התורה הוא שתתעסק וגם שיהיה לך שפע של ברכה, שפע של הצלחה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אומר הרמב״ם, דוגמה לאיך התורה דרכיה דרכי נועם. היו לפניו נר ביתו ונר חנוכה.
או נר ביתו, וקידוש היום נר ביתו קודם משום שלום ביתו. שהרי השם נמחק לעשות שלום בין איש לאשתו. גדול השלום שכל התורה ניתנה לעשות שלום בעולם, שנאמר דרכיה דרכנון וכל נתיבותיה שלום. הקדוש ברוך הוא מחפש שהתורה תתחבר, שהתורה והעולם חדם. העולם יהיה מונג על פי התורה, אבל בטוב, שיהיה המון המון טוב. אומר אצלנו בפרשה, ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים, כאשר ציווני השם אלוקיי לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שמה לרשתה, ושמרתם ועשיתם כי היא חוכמתם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעו את כל החוקים האלה ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. כל העולם מסתכל על מדינת ישראל. כולם מתפארים ממה? מתפארים מהטכנולוגיה. מהכל בלי יוצא מן הכלל. אומר הדעת תורה, אמנם האמת תורה דרכה בער היטב. כי הכתוב חייב את האדם הישראלי להחכים דעתו להתבונן בתורה בהשכל ודעת. באופן כי יבין כן גם בשכלו, כי התורה מצאת לאדם דרך סלולה לחיות חיי עונג ונחת. זולת השכר העתיד, דרכיה מצד עצמה דרכי נועם, אומר רבי ירוחם. כשאתה עכשיו מקיים את המצוות, פה אתה רואה את הנועם. אתה לא צריך לחכות רק לעולם הבא. מבטיחים לך שכר רק בעולם שכולו טוב. פה יש לך את הנועם, אבל מתוך מה? מתוך חיבור להבין שהנועם הזה, זה שכולם מסתכלו ויגיד וואו. רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. תראו איך הם מפרסמים את שם השם בעולם. וכשהם יראו את חוכמת התורה, חוכמת התורה בתפארתה, הרב שמואל אליהו היה בכנס של כושרות, הוא סיפר שהיה לו מפגש עם איזה, עם מי שם, עם איזה ישמעאלי, משהו מאוד בכיר שם. הוא התפעל מאוד מהחוכמה היהודית. באמירויות. שם הוא התפעל מאוד מהחוכמה, ואמר לו, תשמע, אני מיוחס לישמעאל, אתה מיוחס ליצחק, שנינו בניו של אברהם אבינו, אנחנו התברכנו בהרבה נפט, יש לנו הרבה עושר, אתם התברכתם בשכל, אתם התברכתם בחוכמה, הוא אומר, אני מתפעל מהחוכמה שלכם, כך הוא אמר לו, מפגש קצת לפני תחילת הפרעות, על תחילת המלחמה הזאת בשמחת תורה, הוא נפגש, היה לו אמור להיות עוד כמה וכמה מפגשים. התפעלו מהחוכמה הזו. החוכמה של התורה. כשעם ישראל ישכיל להבין מה מסתתר מאחורי התורה, לא כי הם רק צריכים אותם לפוליטיקה, כי הם צריכים את המנדטים שלהם. הם יבינו שכל האנרגיה שלנו נמצאת בכל התורה, וכשכל עולם התורה לא ירגיש כל הזמן את ההתנקרות הזאת מצד העשייה, שלכן גורם לו להתכנס בתוך עצמו ולהרגיש כל הזמן במלחמה נגד עולם העשייה, תחשבו לאן אנחנו יכולים להגיע, לאיזה מרחקים אנחנו יכולים להגיע. החיבור המושלם הזה של הערצה לתורה והבנה שזה מקור האנרגיה של כולנו, שכולנו, כל עולם העשייה יוצא מתוך התורה הזו, כי זה רצון השם. רצון השם הוא שהעשייה תהיה מבורכת. וקודם כל, כל הפיתוח יהיה פי, המהירות של הפיתוח יהיה פי מיליון קדימה. כי זה בדיוק רצון השם. מה קורה כשאנחנו מנתקים? כשאנחנו מנתקים קורה דבר נורא. דרך אגב, רק לפני זה, ההקדמה, ושמרתם ועשיתם כי חוכמתכם ובינתכם, מתי יגידו העמים את זה? יש פסוק אחד מקדים לפני. ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציווני השם אלוקיי לעשות כן בקרב הארץ, אשר אתם באים בשמה לרשתה, וכי אי אפשר לקיים את המצוות בחוץ לארץ? יש הרבה מצוות שמתקיימות גם בחוץ לארץ. כאן הרמב"ן הידוע, הרמב"ן פה מביא להזיר על כולם, כי יש חוקים רבים ומשפטים שאינם נוהגים בחוץ לארץ, או ירמוז שעיקר המצוות כולן בארץ, כמו שרמזתי בסוד הארץ. הרמב"ן הידוע, אציב לך ציונים, שהערך האמיתי של קיום המצוות, גם של המצוות שאינם תלויות בארץ, אינה דומה הנחת תפילין בחוץ לארץ להנחת תפילין בארץ ישראל. ולמה? על פי מה שלמדנו היום, זה מאוד ברור. כי כשאתה מניח תפילין בארץ ישראל, אתה מעביר מקדושת הנחת התפילין לקדושת הארץ.
הכל יונק אחד מהשני. כל טוב הארץ מגיע בעקבות קיום המצוות על האדמה הזו. לא רק מצוות התלויות בארץ, אלא גם מצוות שאינן תלויות בארץ. ואז יוצא הטוב הגדול. מצוות הנחת תפילין בחוץ לארץ לא מגלה את הטוב האלוקי. היא משאירה את זה רק ברובד של קבלת שכר על קיום מצווה של האדם עצמו. אבל לא קבלת שכר שמגלה את הטוב האלוקי. הטוב האלוקי בקיום מצוות לעם ישראל יכול לבוא לידי ביטוי רק בארץ ישראל. לא בשום מקום אחר. ולכן אמרתי קודם שאנחנו רואים צדיקים גדולים שהשתוקקו לעלות לארץ ישראל ולקיים בה את המצוות. ומתוך זה היה הרצון של משה רבנו לבוא ולקיים את המצוות פה בארץ כאדם פשוט שבפשוטים. למה? רק כדי לגלות את טוב השם בעולם. ולזה משה רבנו מתהווה. ולכל מפרייו לסבוע מטובה הוא לא צריך כשזה מנותק מקיום המצוות. וכי לפרייה הוא צריך, וכי לאכול מטיבה הוא צריך. אבל כשזה מחובר לקיום המצוות, ודאי וודאי שהוא צריך לאכול מפריה ולסבוע מטובה. מה קורה כשאנחנו מנתקים? כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ וישחתם, ועשיתם פסל תמונת קול, ועשיתם הרע בעיני השם אלוקיך להכיסו. העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, כי אבות עובדון מהר מעל הארץ אשר אתם עוברים את הירדן שם לרשתה. לא תאריכון ימים עליה. כי ישמד את תשמידון, אומר על זה הנציב, ונושנתם בארץ, דכל זמן שהיו ביית הארץ, דכל זמן שהיו ביית הארץ חדש אצלם, הבינו כי כיבוש הארץ אינו אלא מעשה השם. כמו שאמרו ליהושע בספר יהושע, ויען העם ויאמר חלילה לנו מעזוב את השם, כי השם אלוקנו הוא המעלה אותנו. אבל כאשר נתיישן הדבר ולא יהיה העסק רק בפרנסה, בגידולי קרקע וכדומה, תאמינו כי כמו כל העולם מתנהג בכוח עבודה שאומות העולם משתחווים לשמש וכולי, שכל מלכי מזרח ומערב משתחווים לשמש וכסבורים שמסר הקדוש ברוך הוא הנהגת העולם לחס ושלום, כן תחשוב שארץ ישראל תתנהג כמו כן. וזאת העבודה זרה שמופיעה פרשת ואתחנן. למה הקדוש ברוך הוא כל כך נזק עם העבודה זרה הזו? כי העבודה זרה הזו היא מנתקת את הטוב האלוקי, את הטוב שיש בעולם מהאלוקות. היא מנתקת את הדבר הזה, ואז אנחנו מפסידים במערכה. וכמה בעניין הזה אנחנו צריכים היום להתפלל, בעניין הזה צריכה להיות התשובה של עם ישראל. התשובה של להבין שכל פיתוח הארץ הזו, ברובד הכי מעשי שיכול להיות, יונק אך ורק מלגלות את טוב השם בעולם. והכל יונק מתוך אהבת תורה ויראת שמיים. נצליח לקחת את כל המגזרים, שבאמת לכל מגזר יש את המומחיות שלו בתחום שלו, אבל להבין שאנחנו עובדים בשיתוף. אנחנו יושבים בבית המדרש, ומתוך התורה הגדולה אתם מבינים שאתם משליחים להופיע את טוב השם בעולם בצורה הכי פרקטית. כשנבין את ההרמוניה הגדולה שיכולה לצאת מכל הציבורים יחד, תבוא לעם ישראל ברכה עצומה. ובעזרת השם, לשם אנחנו נגיע ולשם אנחנו נחתור. ומתוך הדבר הזה תצא ברכה גדולה, ונזכה שהימים האלו שעכשיו היינו בהם יהפכו לנו לימי טוב, ימים של ששון ושמחה. שבת שלום.